משמר הכנסת הוקם בהתאם לחוק חסינות בנייני הכנסת בשנת 1958. ההחלטה התקבלה בעקבות רימון שהושלך לאולם המליאה חצי שנה קודם. על עזרתו באמצעות דעת הקהל החופשית שלו. אזרח שנכנס ליציע האורחים השליך את רימון היד לכיוון חברי הכנסת. דוד בן גוריון וגולדה מאיר נפצעו קל. שר הדתות דאז, משה שפירה, נפצע קשה. לא מעט מהמאבטחים במשמר הכנסת הם מוותיקי הבית. הם התגייסו עוד כשהיחידה הייתה קטנה באמת, שנהגו לקיים מצעדים ברחובות ירושלים בימי העצמאות.